השחקנית מאיה דגן יוצאת בהכרזה מאוד לא פופולרית נגד המוסכמה הישראלית שכולם חייבים לעשות ילדים, ועוד ברבים, כן? שאחד זה לא מספיק. לעצמה יש ילדה אחת, והיא ממש לא מוכנה להיכנע לשום לחץ חברתי כדי להביא עוד ילדים לעולם, רק בגלל שיגעון הילודה הישראלי. אסף גולן פגש את מאיה דגן. הנה משפט שבישראל אסור כמעט לחשוב עליו, שלא לומר, להגיד אותו בקול. יש אנשים שילדים זה לא משמעות הקיום שלהם. זה גם לא הזהות היחידה שלהם, להפך, ילדים בשבילם זאת הפרעה. בתפקיד החדש שלה בהצגה הריון של עדנה מזיה בתיאטרון הקאמרי, מאיה דגן משחקת מנהלת חברת הייטק מצליחה, בסוף שנות ה-30 שלה נשואה באושר, שמרגישה שאין לה צורך להשלים את האושר בעזרת ילדים. יש אנשים שהם... ילד, זה לא משמעות הקיום שלהם, באמת, זה לא הזהות היחידה שלהם, הזוגיות שלהם לא זקוקה לפיגומים, והאנשים האלה, שהם בוחרים לא להביא ילד, הם מאוד נחושים בהשקפת העולם שלהם, ואז הם מצליחים לעמוד בפני כל הביקורת והעין העקומה, בעיקר פה בארץ, אימפריית הפרור וו, כאילו, אוי ובוי, אם את לא רוצה ילד, אז את אדם נחות. מאיה עצמה היא אימא לעמליה שתכף חוגגת 6, קשה להימנע מההורות המתוקשרת שלהם. אבל ככל שהיא אימא מתלהבת, היא ובעלה ערן החליטו שעבורם ילדה אחת זה מספיק. אוי, זה דבר. זה לא היה מובן מאליו בכלל שאני רוצה ילדים. ממש ממש לא. אבל באיזשהו שלב הבנתי שכן. ואחרי שילדתי את המליוש, הבנתי שאני לא רוצה יותר. לא היה לי שום נים בגוף, שום רצון whatsoever להביא עוד ילד. ואמרתי, אני לא הולכת לעשות את זה בשביל החברה שתגיד לי, אך, בוא נסחתן עלייך. בסופו של דבר, אני צריכה לחיות את החיים. אולי יש לזה קשר גם לחוויית הלידה הקשה שלה, שהיא סיפרה לנו עליה קצת אחרי שהמליה נולדה, היא מצאה את עצמה משותקת בחצי הגוף התחתון בגלל סיבוך נדיר בהרדמה האפידורלית. בא הפיזיותרפיסט ואמר לי, תקשיבי, אני לא יכול להבטיח לך שתחזרי ללכת. עכשיו אתה שומע את זה, כאילו, ואתה... אחרי באמת לידה של המון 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 שעות, ואני זוכרת ששכבתי בחדר לבד, עמליה הייתה לידי, ושכחתי שהרגל שלי משותקת, ופתאום נפלתי על הרצפה. עכשיו אתה נופל, כי אין רגל, אז אתה נופל כאילו ככה. ואני שוכבת ככה, כאילו בשיא המסכנות באמת, וצועקת, אצילו, תעזרו לי, ככה שוכבת עם עצמי. הייתה הרגשה מאוד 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 קשה. הדמות שלה בהצגה משנה את דעתה ומחליטה להביא ילד לעולם, אבל אז מתחיל סיוט חדש, תהליך טיפולי הפוריות שמביא את הזוג המאושר למשבר. הטיפולים, האפריות, זה נגמר, אתה מבינה? כל השיגרון הזה נגמר. אני מצטערת. אני לא יכולה לוותר. זה קורה להרבה זוגות בישראל, מילא שאנחנו אומת הוולדניות. על פי נתוני הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, מקום ראשון בפריון בפער גדול מבין מדינות ה-OECD, לפעמים פי 2 ויותר, אבל יותר מזה אנחנו אומת טיפולי ההפריה. כחלק מקדחת הילודה, המדינה מציעה מימון מלא לאורך זמן של המאמצים להביא ילד לעולם, גם אם נדרשים לכך עשרות ניסיונות בעלויות עצומות, במאמץ שמטלטל את החיים כשהמדדים מסמנים שזה כמעט בלתי אפשרי. כאילו, את בת 50, אין בעיה, בואי נתקע לך הורמונים עד שיצא לך תינוק מהאוזן. לא עברתי את זה. לא עברתי הפריות, אבל מאז שהתחלתי לעבוד על ההצגה, אז כמובן הלכתי לגניקולוגים ו... אני מכירה את כל הפרוצדורות מאלף ועד תף, כולל השמות של הזריקות, כולל הדברים שנשים צריכות לעבור להגשים את החלום שלהם לילד. זה משהו מטורף, מטורף. זה הורמונים, זה זריקות לבטן כל יום, זה להכין את עצמך ליום של השאיבה, ואז ההרדמה, ואז שואבים, ואז המתח. ואז מתקשרים, ולא מצאו ביציות, וכן מצאו ביציות, ואז עושים את ההזרעה. אבל לא יצא שום דבר מזה. אני כישלון של בן אדם, לא הצלחתי להגשים את הייעוד שלי כאישה. אני לא... אני סחורה פגומה. מאיה דגן.
גן מנצלת את ההצגה החדשה שמכניסה את הקהל לרחם שלה כדי להזכיר את המוטו ההפוך של המאבק החדש של חברותיה המפורסמות, שהיא אחת הדוברות הבולטות שלו. המסר שלה הוא, צאו לנו מהרחם, אלא אם כן אנחנו מזמינות אתכם לשם. אתם מפורסמים, תסתמו את הפה. סבבה, זה המחיר שאתם צריכים לשלם וזהו, אבל אנחנו לא צריכים לשלם שום מחיר. אני לא חייבת שום דבר לאף אחד. וברגע שאני בוחרת לשתף במה שעובר עליי, זו זכותי המלאה, זו החלטה שלנו. וההצגה החדשה מבחינתה היא שיעור בחינוך לעם ישראל, גם אם לילדה שלה, עמליה, זה אולי קצת מוקדם מדי. היא לא תבוא להצגה הזאת. לא? היא תהרוג אותי, אבל היא לא תבוא. היא לא בשבילה. מה, מה תגידי לה? למה היא לא יכולה לראות אותה? אמא, שאלה טובה. מה אני יכולה להגיד לה? יש פה סצנות קשות, היא לא יכולה לבוא לראות. אבל היא תתבאס, היא אוהבת לבוא לראות איתי בתיאטרון דברים. אתה יודע מה הצגה למבוגרים כרגע? כן. חבל, אין שירים. היא אומרת לי, אין שירים, לא נורא.